אנחנו רואים הניסיון הגדול שעבר אברהם אבינו עקדת יצחק, וזה אנחנו מזכירים בכל פעם, ועקדת יצחק היום לזרות תזכור, מזכירים את הדבר הגדול, את הניסיון שאברהם אבינו עקד את בנו את יצחק. צריך באמת להקשות קושיה, למה קוראים לזה עקדת יצחק? מה זה עקדה? מלשון לעקוד, לקשור. צריך לקרוא לזה העלאת יצחק, הקרבת יצחק. למה מלשון עקדת יצחק? אלא אולי חשבנו לבאר ולומר כך, יצחק אבינו היה בן 37, והקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, תיקח את הבן, את יצחק, תעלה אותו לעולה. יצחק אבינו הלך באמונה ובתמימות אחרי אבא שלו, והיה מוכן שישחטו אותו. אבל רגע לפני שאברהם שם את יצחק על גבי המזבח, אמר יצחק אבינו לאבא שלו, לאברהם אבינו, אבא, אני בן 37, אני פוחד שמתי שאני אראה את הסכין שאתה עומד לחתוך אותי, לשחוט אותי, אני אזוז ויכנס בפחד ואני אברח ואני לא אתן לך בקלות לעשות את זה. אני פוחד לא לעמוד בניסיון הזה. לכן בבקשה אבא, לפני שאתה מתחיל את השחיטה, תעקוד, תקשור אותי. תקשור אותי שאם אני אתחרט או אני ארצה לברוח או לקפוץ או לזוז, אני לא יזוז ואני אהיה קשור. אז זה מה שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. יצחק אבינו שהיה קודש קודשים, היה קדוש, היה גדול, היה אחד מהאבות של העולם, היה רגל בכיסא הכבוד. הוא לא סומך על עצמו ופוחד מהיצר הרע ומבקש לעקוד, לקשור אותו. אז אנחנו איך יכולים להתמודד עם היצר הרע, עם כל התחכומים שלו ועם כל המלחמה שלו להכניע את האדם? לכן, עקדת יצחק לזרות תזכור, תזכור לזה זרע של יצחק, איך יצחק לא שמח על עצמו וביקש לעקוד, לקשור אותו. אז מה אנחנו יכולים לעצמנו לומר, איך נוכל להתמודד עם היצר הרע? ומתי שאומרים עקדת יצחק ומזכירים את זה, מעוררים רחמים בשמיים, שאפילו יצחק אבינו לא שמח על עצמו מהפחד שהיצר הרע יכניע אותו. אז קל וחומר בן בנו של קל וחומר, אנחנו בדור היתום הזה, בדור הריק הזה, שאנחנו פוחדים מהיצר הרע ומעוררים רחמים בשמיים, שהשם ירחם עלינו שלא ניפול בעצת היצר הרע.